אימא, הרכזת אמרה לי לתת לך את המכתב הזה. מה זה? דניאל! מה? מה זה? זה איום לפני סילוק. באמת? בסדר? בסדר? מה את אישה חזקה? אף אחד לא יכול להכניע אותך, נכון? דניאל, אתה יודע מה כתוב פה? כתוב פה שאם אתה לא מקבל ציון מספיק גבוה בעבודה הבאה במתמטיקה, אז הם מעיפים אותך. אני רוצה שתסתכל לי טוב טוב בעיניים עכשיו, ותבטיח לי שאתה תשקיע בעבודה הזאת הכל. אני מבטיח לך שאני אקבל ציון טוב, אפילו עובר. אתה מקבל את החטיף רק אם אתה עובר. באמת עליי עם חטיף, אמא? אוקיי. אז רק שתדעי שנשאר שם רק חצי. יו, מה נעשה אם יעיפו אותו? החברה שלנו צריכה גם הומלסים.